אחד החששות הרציניים של משקיעים רבים הוא מה קורה לאחר העברת הכספים. האם יש גוף שמפקח על העברת הכספים, על הרכישות, על החישובים בשוטף, החלוקות בשוטף וכן הלאה. החשש הזה מוצדק במקרים רבים. בווידאו הזה נראה בסייף קפיטל, הנושא הזה נעשה ומפוקח ברמה הגבוהה ביותר, תוך ביטחון מרבי לך כמשקיע בקרן סייף קפיטל. בקרן סייף קפיטל יש גוף חיצוני בלתי תלוי שהוא הנציגות הישראלית של אחת מחמשת חברות החשבות הגדולות בעולם, BDO. BDO מכהן כפאנד אדמיניסטרטור של הקרן. הוא אחראי על כל נושא האדמיניסטרציה, כולל כל נושא הכספים. כשיש גוף כזה מהגדולים בעולם, ושהוא גם חיצוני ובלתי תלוי, זו הדרך הבטוחה ביותר שניתן לעלות על הדעת, לבצע בעסקאות או לנהל קרנות. BDO לקח את הנושא הזה צעד אחד קדימה בקרן שלנו, והוא גם רוצה לוודא שכספי המשקיעים מוגנים גם במקרי קצה. אנחנו נדגים הדגנה על הכסף שלך כמשקיע, על רכישה אמיתית שהקרן ביצעה, הקרן רכשה נכס שמוזכר במקרה הזה לסטארבקס העולמי והעבירה כמה מיליוני דולרים לנאמן האמריקאי שסוגר את העסקה. זהו נאמן שמבצע את כל הבדיקות, כגון שהנכס נקי משעבודים, עיקולים, חובות וכדומה, ואם הכל תקין מעביר את שטר המכר לקונה ואת הכספים למוכר, פשוט מבצע את העברה הזו. היה והעסקה מכל סיבה שהיא לא יוצאת לפועל, הנאמן אמור להחזיר את הכסף לקונה, לחשבון בנק, אותו הקונה, לחשבון בנק, סליחה, אותו הקונה ייתן לו. BDO דואג לקבל התחייבות מראש מהנאמן שהכספים יוחזרו אך ורק לחשבון ממנו הגיעו. כלומר, שלא ניתן יהיה לקחת חשבון, לא, ש-BDO לא משמש בו כאדמיניסטרטור, ואליו להחזיר את הכספים וכך להבריח את הכספים או משהו כזה. אז בואו ניכנס יחד לתוך המחשב ונראה איך הדברים האלה מבוצעים ממש בפועל. מה שאנחנו רואים כאן הוא למעשה instruction letter מעורך דין הקרן לנאמן האמריקאי, זה יכול להיות גם closing letter, אני יודע בחלק מהמדינות בארצות הברית, לנאמן האמריקאי שסוגר את העסקה. המכתב הוראות הזה הוא מעורך דין הקרן לנאמן האמריקאי. אנחנו נלך לחלק התחתון בו. שימו לב שהחלק התחתון מודגש בקו תחתון, הפסקה האחרונה, כך מדגישים משהו שיש לו משנה תוקף בהסכמים בארצות הברית. אנחנו נסתכל פה על הפסקה של ה-Closing Protections, ואנחנו רואים בפסקה האחרונה של ה-Closing Protections את הפסקה הבאה. If for any reason, the seller cannot deliver clear insurable title, free and clear of all lines and... זה אומר שהנכס עובר למעשה בצורה חלקה, ללא שיעבודים, ללא עיקולים וכדומה. Funds, שימו לב לכאן, funds will not be released to the seller and will be returned to the base bank account they were received from. כלומר, הכספים יכולים לחזור אך ורק לאותו חשבון בנק ממנו הגיעו, שבו כמובן בדיוק מכהן כפאנד אדמיניסטרטור. רשום כאן גם, any future update of bank account details, if any, will only be valid with the written approval of BDO, da-da-da-da-da. מה שזה אומר שלמעשה לא ניתן לשלוח מכתב חליפי למכתב הזה שמבטל את המכתב הזה, ללא אישור כתוב של BDO. כך BDO חוסם כל אפשרות של החלפת המכתב הזה במכתב עתידי שיציג חשבון בנק אחר שהוא לא פאנד אדמיניסטרטור בו. BDO כמובן יאשר חשבונות שהם רק תחת אחריותו שהוא מכהן בהם כפאנד אדמיניסטרטור. מקווה שהווידאו תרם. נשמח אם תשתף את הווידאו עם כל מי שנראה לך שיוכל להפיק ממנו ערך. הדבר הזה יכול להיות שווה להם הרבה כסף ושקט נפשי. ואנחנו ניפגש בווידאו הבא.